We are the farmers. שלום לכם, אתם נמצאים בערוץ של Game Bond. היום אני אראה לכם איך ליצור אינטרו בפחות מ-5 דקות. קבלו. נכנסים ליוטיוב, רושמים אינטרו נו טקסט. יופי, יורדים, מחפשים אינטרו. חשוב שלא יהיה מעל 30 שניות, כי אחרת זה לא יהיה יפה. בואו נחפש זה. נעשה את זה. את זה נורא אהבתי, ראיתי ונורא אהבתי. ניקח את הכתובת, נעשה העתקה, ולאתר הזה ניתן קישור למטה. נמחק ונדביק, נעשה דאונלוד. עכשיו יש לנו פה כמה אפשרויות, נלחץ על מור, והנה נוריד את זה ב-720p. זה הכי טוב. תמיד תורידו את מה שרשום עליו MP4. לא את זה, כי זה בלי קול. נלחץ על שמור קובץ, ניקח את זה ונעתיק את זה לפה. זה מיינקראפט אינטרו, בוא נפתח אותו. אוקיי, ככה הוא נראה. עכשיו את האינטרנט אנחנו כבר צריכים. ניכנס לקמטסטיה סטודיו 8. ההורדה לתוכנה הזאת תהיה למטה, ואולי אני גם אעשה סרטון על איך להתקין אותה. זה קלוז. ניקח את מיינקראפט אינטרו נו טקסט דאונלוד, נדביק, ואז קליק ימני ועד וזהו. נחץ על יופי. בוא נעשה נגדיל, נבחר כאן שזה יהיה לאיכות הזאת, נגדיל את זה. כן, בוא נחץ פלי לראות איך זה יהיה. אוקיי, ככה זה יראה. עכשיו אנחנו עושים דבר שכזה, לוחצים על פליי, מחכים שיעבור הסמל. בדיוק פה, לא, ניתן לזה עוד טיפה, זהו. עכשיו נלחץ על זה, נלחץ על זה, ונוסיף את זה. נרחיב טיפה לפה, נרחיב טיפה לפה, בדיוק ככה, לא לגעת בזה. עכשיו, נרשום משהו בנט. עכשיו, אני שם על 90, כי ככה אני אוהב את זה, אבל אתם תוכלו לשים על מה שבא לכם. רגע. נראית יופי. הנה, גיים בונד. עכשיו, נסמן את זה. בואו נבדוק את 72. או, הפעם זה מתאים. 90, לא, זה כבר לא מתאים. בואו נשים על 72 או 48, לא, זה 72 הכי מתאים לדעתי. יופי. עכשיו במקום ארי, מה זה? שנייה רק רגע. יופי, בול באמצע. עכשיו נלחץ על זה ונשנה את זה למה שאתם רוצים. יש מלא אופציות, לי אין כל כך את כולם בגלל שיש לי את הגרסה הישנה של קמטסטיה סטודיו. אני לדעתי אקח את אריאל בלק. רגע, משהו קרה כאן. אז אני אקח את אהרוני. שנייה. אוקיי, לקחנו אותו. רגע, שנייה, אני אקח את זה קצת טיפ טיפונת.
עכשיו, נעשה דבר שכזה, נסמן את זה, ולדעתי הצבע הכי יפה זה. לא, אבל הצבע שמתאים לסרטון הזה, רק שנייה, אני חושב שזה, כן. או זהו ירוק. ניקח את זה. זה. אותו צבע? כן. עכשיו אני לא מבין למה זה על אריאל. או, או, הנה. לסמן את זה. נסמן את המילה שאתם כתבתם. נשים על אריאל בלק. זה לדעתי נורא יפה. עכשיו ניקח את זה אחורה. סופלי. זה קצת מוקדם מדי, נריץ את זה טיפה קדימה. עוד טיפ טיפונת קדימה. בואי, מה הולך כאן? טיפ טיפונת אחורה. טיפ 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 אני את החור גם אני חושב שכך אוקיי, את זה אנחנו צריכים לקצר לקצר את זה בדיוק אופי עכשיו כך יראה האינטרו שלכם אוקיי, ברגע שסיימתם וזהו, החלטתם שככה הוא ירצה, ככה אתם רוצים שהוא יראה, אתם תלחצו כאן ותבחרו את האופציה הזאת, MP4 only up to... עכשיו, נלחץ על הבא. נלחץ על אישור ונרשום אינטרו. או הרשות, נרשום אינטרו, ניו, מוקר, אחד, סתם שם, נלחץ על סיום. אני אעצור ויחכה שזה יעלה. או, לא משנה, זה עולה מהר. אז אני אשאיר את זה. אוקיי, אני שנייה עוצר את זה, שזה יעלה, אני חוזר אליכם. אוקיי, הנה, הסתכלו. זה על 100. נלחץ על סיום. עכשיו יפתח לנו האינטרו שלנו. רגע שנייה. אני אחזור אליכם. עוד 10 שניות לפחות. דווקא זה עולה מהר. הנה חבר'ה, ברגע שזה עלה, ישר פתח לי את זה. בשנייה שזה הגיע ל-100, זה פתח לי את זה. עכשיו אני נלחץ על פליי ונראה איך זה ייראה. טוב, מקווה שנורא נורא עזרתי לכם. ביי.